אני יודע שזה רק דגם. אבל יש לי הרגשה שאת ממש תאהבי את זה. מה זה? הספרייה העירונית. כבעלים של עסק אתם מנסים לחסוך כשאפשר, אבל על כוס המים שלכם אתם לא יכולים להתפשר. הצטרפו לאלפי העסקים שכבר התקדמו לאחד מברי המים תמי 4 ותיהנו גם בעסק ממים איכותיים וטעימים יותר.